ביום שני, ב-15 בפברואר, נתרגל הערכות לשעת חירום בכל בתי הספר וגני הילדים בארץ. את התרגיל יובילו משרד החינוך ופיקוד העורף. התלמידים יתרגלו את הנחיות ההתגוננות בעת ירי טילים בזמן ההפסקה. בשעה 10:05 תשמע אזעקת תרגול בכל רחבי הארץ. במקרה אזעקת אמת, תשמע עוד אזעקה. פרטים נוספים אפשר לקבל במרכז המידע הארצי של פיקוד העורף בטלפון 104 ובאתר פיקוד העורף בכתובת עורף.org.il.